מי מאיתנו לא אוהב לקבל עיסוי? אבל אי פעם עצרתם וחשבתם למה אתם אוהבים לקבל עיסוי? אילו מערכות בגוף מושפעות על ידי העיסוי? בסרטון הבא אני הולך לדבר על שלוש מערכות בגוף וכיצד העיסוי משפיע עליהן. המערכת הראשונה היא המערכת הלימפטית. המערכת הלימפטית היא למעשה הביוב של הגוף. באמצעות המערכת הזו הגוף מפנה פסולת ושאריות, והעיסוי יכול להשפיע על המערכת הזו ולזרז תהליכים בה. המערכת השנייה היא מערכת העצבים. וכשאנחנו מדברים על מערכת העצבים אנחנו מדברים על שני חלקים. אנחנו מדברים על מערכת העצבים המרכזית, המוח, ואנחנו מדברים על מערכת העצבים הפריפרית, חוט השדרה והחיישנים שנמצאים על גבי האור. באמצעות העיסוי אנחנו משפיעים על שני החלקים האלה, אם זה על ידי הורדת סטרס וכאב באמצעות גירוי של מערכת העצבים המרכזית על ידי העיסוי, ואם זה על ידי גירוי חיישנים על גבי האור שנקראים מכנורצפטורים, ועל ידי כך הורדה של כאב. המערכת השלישית מעט שנויה במחלוקת, וזה מערכת כלי הדם. יש הטוענים שעיסוי מזרז זרימת דם לאזור הפגוע ומרחיב כלי דם, אבל נכון להיום הספרות לא ממש תומכת בטענה הזו. עוד משהו שהעיסוי יכול לעשות, וזה לאו דווקא קשור למערכות בגוף, זה יצירה של אמון בין המטפל למטופל. לעתים אני משתמש בעיסוי כגשר ביני לבין המטופל, ובכך לנסות ולדבר איתו על חשיבות תנועתיות, חשיבות תרגול בבית, ולשפר רענות לטיפול ולתרגול בבית. הרבה פעמים אנחנו יכולים להשתמש בעיסוי תוך כדי להבין מה המגבלות של המטופל, ממה הוא חושש בתרגול, ואז אנחנו יכולים למעשה לשפר את התוצאות של המטופל ואת התוצאות של הטיפול. אז אם אהבתם, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, אתם יכולים לראות את סרטונים רבים שעוסקים בנושא של פיזיותרפיה, תרגול וטיפולים. אתם מוזמנים לשתף חברים, אתם מוזמנים להגיב, תמיד אני עונה בשמחה, אז יאללה, נתראה בסרטונים הבאים.